הערב, בעזר השם, ההילולה של האבא עליו השלום. אני זוכר שהיינו ילדים, באנו פה אחרי ששוחררה ירושלים, שוחרר הכותל. הרב עשה לנו קריאה. שאלנו אותו פעם אחרת, הרב, פעם אחת קריאה, איך זה, מה הדין? אז הוא אומר, יש תשובה של הרדב"ז שאומרת שתושבי ירושלים לא עושים קריאה. למה? וכי יכול להיות מצב שיהודי בירושלים לא יהיה חודש בכותל? אין דבר כזה. הרב ככה היה נוהג. הוא לא היה חודש, לא יודע, שבוע היום לא היה פה. קבוע, היה בו פה. וכשהיה פה בית הדין, כשהרב היה בבית הדין הגדול, אז הרב ניסים עליו שלא מעביר לפה את בית הדין, כדי לקבוע פה יתד בירושלים. תבנה ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו. יהי רצון שנזכה לראות בית השם בתפארתו ובקדושתו, ומאיר את העולם כולו, אמן ואמן.